עוד יעלינו חסילה שלם שקרו שם שאדוני אלוהבתי לדוד אלו ממך אלוהי המלך ועבר השמר על העולם הית בכל יום הברחיק כמל השמר על העולם הית גדול אדוני ומולל מאוד וריך גדולתו אין חקר דור לדור שמחו מעשה על גדורותיך יגידו עד ארכי בודותיך ודברי נפלאותיך שיחה ועזוז נורותיך מן גדולתך ספירי נזק אלה טובך יביע וצדרתך ירננו חנון ורחום אדוני ערך אפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל מלחמה וכל מעשה ודוחה אדוני לכל מעשה וחזדיך ברכוך כבוד מלכותך ומלגמורתך דמנו לאודי אמני אדם גמורותה וכבוד אדוני לכל מלכות ודיך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל מופני מסכה ולכל הכיפופים ואני כלו אליך אסברו ואתה נותן להם את כולם ואתה פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרך ויחלימו על עשיו קרוב אדוני לכל קורא ולכל אשר יקראוהו באמת רצון יראה ויעשה ושמע דם ישמע ויושיעם שומר אדוני את קולו וכל אשר משמיד תהילת אדוני דבר פי ומר לכל אשר ימשור עולם בית ואנחנו נברך יח מעתה ועד עולם הללויה יתגדל ויתקדש מרבה ועלמא דברך ירודי מימליך ולכודי מייצחו וגונה וקרד משיחי חייכון ויום יכון וחדי כל בית ישראל בעג עליו ובזמן קרד ואמרו אמן יש מרבה מברך לעלם נעלמי עלמא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמהדה קודשה מריחו לעילם עם כל מחדש של רדש ביחד בני המתן רמי עלמה ואמרו אמן בן אדם עליך נרדם קום קרא ותחנונים שפוך שיחה דרוש מאדון האדונים רחץ וטהר ואל תאחר בטרם ימים פונים ומהרה רוץ לעזרה לפני שוכן מעונים ומפשע וגם רשע רחוף אחד מהסונים אנשי שלך יודעי ישראל נאמנים לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים יהל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים כי לעולם לא נעלם ממנו נפלאים בכל מאמר אשר יאמר פניו הם נקראים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אבל בנים לך אדוני ולנו בושת הפנים לך ומה נאמר מה נדבר מה נצטדק דרכנו ונחקורם שוב אליך כי מנך פשוטה שווים אליך בכל לב רחמך רבים בנו לפניך ילדיך דבקנו רחום וחנון ולפניך מלכנו רקם אל תשיבנו שומע תפילה שומע תחינה יבוא אליך הרוחות הנשמה לך והגוף פעולך הנשמה לך והגוף פעולך ושמה לך הנשמה לך והגוף פעולך אתנו על שמך בעבור שמך
שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. אלוהינו, בושנו במעשינו. אין לנו פה להשיב, כי רבו משובותינו. חטאנו עם אבותינו. ונאמר לפניך, אדוני אלוהינו. ונאמר לפניך, יושב מרום. עלו הנסתרות והנגלות. אתה יודע רזי עולם. כך חופש כל חד רבות. אין דבר נעלם ממך. אם עבוננו אנו בנו, אם עבונו תשמוריה, כי עמך הסליחה, כי עמך מקור חיים, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך רבים, אדוני שמע, אדוני סליח, אדוני הקשיב ומעשה נתה אחר, למענך אלוהי, כי שמך נקרא עליך ועמך, שבינו אדוני אליך ונשובם, חדש ימינו כקדם, שבט יהודה בדוחק ובצער. מקווים ישועתך אבות ובנים. עמוד בפרץ בנייה לסחוק. יונתך עד שהמוות הגיע. הבא לנו עזרת מצד. חדש ימינו בגלות ישן. זכור בניך מארץ לא להם. יצא נחתם גלה לגלמודה. שבתנו תעלה לשמי מרומים. אל מלך יושב על כיסא רחמים. מוחל עוונות עמו, מעביר ראשון ראשון. בר במחיל על החטאים. זכור לנו היום ברית 13. כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני, אדוני, אדוני. סלעת על עווננו חטאתנו ונחלתנו. רחמנא יתקן כמדי אברהם רחימה. רחמנא יתקן כמדי יצחק עקדה. רחמנא יתקן כמדי יעקב שלמה. רחמנא יתקן כמדי משה נביא. רחמנא יתקן כמדי אהרון כהנא. רחמנא יתקן זכות ידי יוסף צדיקה. רחמנא יתקן כמדי דוד מלכה משיחה. רחמנא יתקן כמדי פנחס כנען. רחמנא יתקן צלודי שלמה מלכה. רחמנא רד ממנך ויצמח פורקנך. רחמנא בכסופי הפה נתנה למקרא כמך רחם עלן. רחמנא גלי גבורתך ופרוק לן. רחמנא דינא נפק לנהורך. רחמנא דינא דחיית בגזור עלן. רחמנא אשלח שווה עלן. רחמנא ולת ברק יהודה נמשין מנן. רחמנא זיבך אשרי עלן. רחמנא זכוון חפש לן. רחמנא חשוב עלן תבבן. רחמנא תבבן שגיעתי עלן. רחמנא תגלגלו רחמך עלן. רחמנא כבוש חמתה ורוחזה מנן. רחמנא לתעבד גביר עלן.
רחמנא מחול ושבו כחובין מלאו ויד רחמנא נאור טובה חנהר עלן רחמנא סעיד וסמיכה ואילן רחמנא עבד איימן אתה לטוב רחמנא פתח שמיה לצלותי רחמנא צילותן אקבל ברעבה רחמנא קבל צלותנו בעודן מידן עקתי רחמנא רחם על נשמתי רחמנא שתבת פתעתי עלן רחמנא טוב מרוחזר רחמנא ולא נהדר יקם אין כמך בדין ויעבור אדוני על פניו ויקרם אדוני אדוני אל המחנון אל הפיים וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם גיבורים לעמוד בפרץ היו לנו לחומה זועחים עבדי לחשב תרם כראוך ניתן עודים לתור ורצות כי אב ניחמת למענם מרוב אבוננו עבדנו זהו המה למנוחות פסוק גודרי גדר פעמים בפרץ עין שוטטנו בארבע פינות תרופנו מצאנו שבנו אליך מבושת פנינו לשער החל וצליחתנו אל מלך חושב על כסא רחמים ומתאג בחסידות מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים עושה סדכון כל בשר ורוח לא חירתם להם גומל היום ברית שלוש עשרה כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר יעבור אדוני על פניו ויקרם אדוני אדוני אנחנו מחנון אנחנו חפיים סלחת על עווננו ולחטאתנו ונחלתנו תמנו מרעות תשש כוחנו מצרות שחנו עד למות רחום כך מדתנו שרקנו בפינו חטאנו עליון רחמך מעולם נחם על הרעת לא תתעלם בעיתות כאל כי בצרה גדולה אנחנו יבד עלינו הכל חתום פסטן זהום בו ועידום יעמוד מלאך ולסוב לצדקנו דרך איך רחום וחנון בבקשו אז מלפניך אמונתך הודעת לו אל מלך חושב על כסא רחמים ותנהג בחסידות ורוח לא הראתם להם גומל אל הורתנו מרית שלוש עשרה כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב את תורתך וירד אדוני בענן
ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני ערך ומחנון ערך הפעים ערך איזה נאמד נמצא בחזן אבים שעבור ופשעו וחתו אמן סלחת על עווננו ונחתתנו ונחלתנו אלוהינו ואלוהי אבותינו אל תעשימנו כאלה תוכה צדך במשפט ובוא תוכחה נגדך שמנו איזה מלתמה יש לך לעקור מוסר תלות מעשים בשוריך הורינו וזעקנו לך ואת השם שבותה עולתה כי שמעמו זכור נענת עדות עוד אשך מפיזרו חותם תעודת עתיר תבור הגן הסער ידע את ישראל אשר ידעוך כי תשב לבשור ללכותים אסירה התקווה ריבונו של עולם את ודיה על עבירות קלות וחמורות הצליח עלילות ברשע להתעולל לבי ועיניי לחתו יאותו ושאו שערי ורעי לעשות עליו אין חיית לחשו ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה אולי כל בכי נורא עלילה קרא יומה וערים קורא על פשעי ומעלי את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופי עתידות ועודי על פשעי וזדוני הלילה הזה לאדוני ענה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו תבוא לפניך תפילתנו ואל תתעלם מלכנו ותחינתנו שאין אנחנו עשה בנים שעורף ומלא ונראה אלוהינו ולא אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו אבינו ושארנו אנחנו ואבותינו ואין שבטנו חטאתי עודי אחת ועבוני לא חיסיתי אמרתי עודי על יפש עיל אדוני ואתה נסעת עבון חטאתי סלה, מכסה פשעיו לא יצליח הוא מודה ועוזב ירוחם אשמנו, אכלנו מחלות אסורות בגדנו, ביטלנו תורתך גזלנו, גנבנו, גאינו דיברנו דופי ולשון הרע דיברנו אחד בפה ואחד בלב העווינו הראינו רורים רעים ביום ובאנו לידי תומת קרים בלילה והרשענו ועדנו עצמנו לדבר עבירה זדנו זנינו אחר ליבנו ועינינו חמסנו חמדנו תפנו שכמנו מה יעשנו יעשות רעות עד אין חקר, כזבנו, כעסנו, לסנו, לא ססנו, מרדנו, מרדנו, ברינו דבריך, מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, מסנו בבית המקדש ושלושתם אנחנו מבקשים, נאסנו, נאפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדענו ולא שילמנו, שררנו, סוררים ומורים היינו, אווינו, עברנו על מצוות תעשה ועל מצוות לא תעשה, עברנו על כריתות ומיתות בדין, עברנו על חילול השם, פשענו,
פגמנו בעוד ברית קודש, צרענו, ציינו אביהם, כשינו עורף, קלקלנו, צינורות השפע, רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחתנו, שקלנו ששיחתנו זרע קודש לבטלה, וברענו משחית לחבל. גם בכנפנו נמצאו דם מנפשות אביונים נקיים, ילדים עתה שוכים ואין להם מנחם. ליבי, ליבי על חלליהם, מאי, מאי על הרוגם, אוי, לרשע רע, כי גמול ידם יעשה לו, תיענו, תעינו ותיעתנו, ושרנו ממצורתך משפטיך הטובים, ולא שווה לנו, ואתה צדיך על כל הבא עלינו, כי אם אתה עשית, ואנחנו, לא הרשענו. השמנו מכל העם, בושו מכל העם, גלה ממנו מסוס, חובה לבינו ונפרע פערנו, חרב בעבוננו, תירתנו הייתה לשמה, כוחנו לנוכרים, לעינינו אשקו עבלנו, נתנו עולם עלינו, סבלנו אשכמנו, עבדים אשלו בנו, צרות רבות סבבונו, קראנו אדוני אלוהינו, רחקת ממנו בעווננו, שבנו מחריכתנו כצאן ועבדנו, ועדיין לא שבנו מתעייתנו, והכנעס פנינו נחשב ורפנינו מלא פניך אדוני אלוהינו ולא עבדנו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, אל נתשת עלינו חטאנו, צורנו, סלח לנו יוצרנו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אראה למעלה אומרים, אדוני אדוני בחירי סגולה עונים ואומרים, אדוני גלגלי מעלה אומרים, אדוני אדוני, וגולי סגולה עונים ואומרים, אדוני אדוני, המוני מעלה אומרים, אדוני אדוני, ישראל בצרתם וגלותם עונים ואומרים, אדוני אדוני, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני ורקים נמתחו, ועד לא מאורות זרחו, הארץ כבדת בלי ושמיים כי עשן נמלחו, ועד לא עשה ארץ וחוצות, בחינו יצורים מלא ארצות, ועד יקבצים רוצים מארבע תפוצות, אדוני מלך, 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 אדוני מלך,
וישר יהיה, הוא היה, והוא הווה והוא יהיה, הוא ממית ומחיה לפניו, לא נוצר אל, ואחריו לא יהיה. אלוהינו שבשמיים, אלוהינו, אחד אלוהינו גדול, אדוננו קדוש ונורא שמו, כי אדוננו מהשמיים חסדיך, ועד שחכמים אתך כי גדול אתה, ועושה נפלאות אתה אלוהינו עבדיך, שבו עמדך אלוהים אשר לא נדעוך, ועל ממלכות אשר בשמך, לא קראו לקדושת שמך עשה לנו, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד, נר חסדיך למתיך, למה יאמרו הגויים אין אלוהים ואלוהינו בשמיים אחד אלוהינו בשמיים ידעותינו בכל יום פעמיים חי וקיים מלא רחמים מלא זכיות כל אשר חפש עשה בשמיים הארץ אין מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר לו מה תפעל כי הכל מעשה ידיו אלוהינו שבשמיים שמה קונים וקבל תבלתנו ברצון אלוהינו שבשמיים ואל תעבדנו בערוך גלותינו עבד כל הקמים עלינו לרעה אלוהינו שבשמיים ארדך זכור ואל תשכחנו ברכת לחמנו ואת ממנו ועשינו בשורות טובות ותן מעלינו כל גזרות קשות ורעות אלוהינו שבשמיים גזרו עלינו גזרות טובות גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים מצלנו גרוש דמנו יד קמנו אלוהינו שבשמיים יעתן לנו היום ובכל יום לתפילתנו החזירנו מתשובה שלמה לפניך אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו ונקרא ואתה תעננו אלוהינו שבשמיים זוכרנו זכרון תומד לפניך זכנו בדיננו אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ועל טפנו ועל עוללנו חוס ורחם עלינו אלוהינו שבשמיים תעננו מעווננו תעננו מתומותינו אלוהינו שבשמיים אמונה רחמך עלינו אלוהינו שבשמיים כבושת כובשנו גלל תעשימנו אלוהינו שבשמיים למענך חסם לא למעננו לחצת לא חצנו לחמת לא חמנו אלוהינו שבשמיים עלי משלות לבנו לטובה לעבודתך אלוהינו שבשמיים נקומת נקמתנו אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו סמוך את סוכת דוד הנופלת אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו עננו מיום קורנו ענה מעננו אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו פדנו מידי יצרנו הרע אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך צווה איתנו ישועותיך צדקנו במשפטיך אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה קרב לנו יום הישועה קרבנו לעבודתך אלוהינו שבשמיים ריבה ריבנו וגלנו ובאו נעמך ישראל רפאה כל חולי עמך ישראל ראה בדוח גשע אלוהינו שבשמיים שאת שבועתנו שאת שלום בינינו שאת שלווה בימינותינו אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ תן סבא בעולם תן שלום במלכות תן תנומתה לברכם ואיתם בארץ תן זרע לזרעיה ולחם לאוכל תן לחם לפי עטף לסובע אלוהינו שבשמיים תיקון תפילתנו כתורת לפניך אלוהינו שבשמיים עשה עמנו אות לטובה עשה עמנו אות לישועה עשה עמנו אות לרחמים יראו שונאינו ואבושו יחזו אויבינו ויקללו כי אתה אדוני עזרתנו ורחמתנו ברוגז רחם תזכור ברוגז אהבה תזכור ברוגז עקדה תזכור ברוגז תמימות תזכור הבית לברית ואל דבר בריתך איתנו ענינו בעת ובעונה הזאת ענינו אבינו ענינו בוראנו ענינו גואלנו ענינו דורשנו ענינו הוד והדר ענינו ותיק ונחמות ענינו זך וישר ענינו חי וקיים ענינו טהור עיניים ענינו יושב שמיים ענינו כביר כוח ענינו לא לחפץ ברשע ענינו מלך מלכי המלכים ענינו נורא ונשגב ענינו סומך נופלים ענינו עוזר דלים ענינו פודה ומציל ענינו צדיק ומצדיק ענינו קרוב לכל גורא ואמר ענינו רע ונישא ענינו שוכן שחקים ענינו
תומך תמימי. ענינו, ענינו, אלוהי אברהם, ענינו, ענינו, עד יצחק, ענינו, ענינו, אביר יעקב, ענינו, ענינו, מגן דוד, ענינו, ענינו, העונה למען שמך, אדוני עשה למען אברהם מזרחתם ממך, אדוני עשה למען יצחק נאחד בעולמך, אדוני עשה למען יעקב נענה בסולם ממרומך, אדוני עשה למען משה נאמן בכל ביתך, אדוני עשה למען אהרון כהן באורך ותומך, אדוני עשה למען זכות יוסף ועשינו צדיקך, אדוני עשה למען דוד נעים זמירותיך, אדוני עשה למען פנחס זקנה לשמך, אדוני עשה למען מלך שלמה בנה בית לשמך, אדוני עשה למען הרוגים ושרופים וניחות קדושת שמך, אדוני עשה למען שמך, עשה למען שמך, עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך,
עשה למען דתך, עשה למען הדרך, עשה למען ויעודך, עשה למען זכרך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען יצחך, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פרח, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שיממות חלך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן, שלא חטאו, עשה למען אחים לא למעננו, עשה למען אח והושענו, הושענו ועלינו היום כל יום היום את תפילתנו. כי תהילתנו אתה, דענה לעניים, דענה לעשיקה, דענה לדברי ליבה, דענה לשפלי דעתה, דענה מלכיכי רוחה, דענה לאברהם אבינו בהר המוריה, דענה לצחק על גבי מטבחה, דענה ליעקב בבית האל, דענה ליוסף בבית הסירה, דענה למשה ואבותינו על ים סוף, דענה לארון במחתה, דענה לפנחס בשיטים, דענה לישועה בגלגל, דענה ליעלי ברמה, דענה לשמואל במצפה, דענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים, דענה לאליהו בהר הכרמל, דענה לאלישע ביריחו, לחזקאל בחלתו, דענה ליונה במעי הדרה, דענה לחנניה מישאל ועזרה בגואתון נורא יקדתה, דענה לדניאל בגובה דעריה ועתה, דענה למורדכי ואסתר בשושן הבירה, דענה לעזרא בגולה, דענה לחוני במגל, דענה לסדק וחסדים ותמימים ודכל הדר והדר עלינן, רחמנה רענרה עלינן, רחמנה שזיב ורחמנה פירוק, רחמנה דתמלא רחמים רחם עלנה ועל כל אנשי ביתנה ועל כל ישראל החנה, ומחר שיכול לנורא פיקנן בדין שמח רבה. זיכרון? זיכרון לפניך בשחק לעד הספר יוחק, ברית עולם בל יוחק, קוראיך באים לקוד וצרה כדת תשקוד, תפקוד בני הצון אל הקוד, עוררה גבורתך להקיץ נרדמים למענך, להמשיך רחמך ועשדיך משמם הרומים, אל מלך אשר חסר רחמים, אל מלך אשר חסר רחמים, ותנהג בחסידות, מוחל עוונות עמו, הרבה מחילה לחטאים, וסליחה לפושעים. ברית 13 כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב ועמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני, אדוני, ערך וחנון, ערך הפעים, ערך הזדמנים את הסביבה. סלחת לעווננו ונחטאתנו ונחלתנו.
שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך. אל תקצוף אדוני עד מאוד, ואל לעד תזכור עוון. הנה בתנעמך כולנו אל תנעץ למען קשימך. אל תנבל כיסך עמודך. זכור, אל תעביר בירתך איתנו. אם עווננו אנו באנו, אדוני עשה למען שמך. כי רבו משבותנו לך חטאנו. אדון סלח לנו. אם אשמנו כתול העדים, אדוני את המון רחמך תקדים. למען אב מוצל מקזים גברתו מהם החסדים, אהבתו זכור היום לנו. כי רבו שורתנו לך חטאנו, אדון סלח לנו. אם חטאנו והרבינו לצון, אדוני גלה לנו את רצון. למען דגו לנעקת רצון, ואיל הורשת כופרו לרצון עקדתו, זכור היום לנו. כי רבו משבותנו לך חטאנו, אדון סלח לנו. אם הרבינו פשע ועבירה, אדוני תרצה בעתירה. למען תם חזה סולה ונראה, ולן במקום הנורא. תומתו זכור היום לנו, כי רבו משבותנו לך חטאנו, אדון סלח לנו. אתנו לחלות פניך, כי חסד ואמת יקדמו פניך. נעל תשיבנו רקמים לפניך, סלח לנו ושלח לנו ישוע ורחמים. במעונך אתנו לבקש ממך כפרם היון ונורא, ולעיתות בצרה תחיינו, תחוננו בשמך נקרא. סלח לנו ושלח לנו ישוע ברחמים. ממעונך מרן הדבי שמעיה לך מתחננה, כי עבדה זה מתחנן למראה, הבלן לבא לטיוב, תבן הוא ידע לקם, מן כמך. מרן הדה וישמעיה, לך מתחננן. כבר שביה זה מתחנן למראה, כולי און בני שביה בחספה מתפרקין, ועמך בית ישראל בצורתנו ותחנונים. הרי מי מנח ועצמח פורקנך סברה די חייה, ומתייה מתרצה ברחמים ומתפייס לתחנונים. התרצה והתפייס למעני ודולדל, ורוכה נדה ועלמה ושזבר נדה מן קדמין, ורוכה יעקב מהרחה מהרעה רחיקה, ועסק זרעין מהרעד ישביה, מחה ומסה מבית ומחה עסיק מן שאול לחיי עלמה. ורק התחתה אבוי לק אבוי לחייס עשה לחבן עבדה דמרית, ונפיק בקולר למראי תאי ודבר קולרי. ורח בוכלך עלינו חדנה כמך, הרב הרם שין מגדינו מולדין, כעבדך עלינו מולדינה כמך. בביסדה ושביה ויה במרגיותה, בבעו מנח במתו מנח, ברחמך דן פישין עשה לחבן את כפו עלן, עד אלנה וגמירה בשביה, מחה ומסה ממית ומחה מסיק מן שאול לחיי עלמה. רחמים פשוטים יגשנו ממך, כי רבים רחמים ממך. צדקה וחסד עשה עמנו למען שמך, אנא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, הסר ממנו בתינו ובתי כל עמך ישראל בכל מקום שהם. דבר וחרב ורעה ורעה ושביעו מוזדק, ומשחית ומגפה ומצדה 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 בכל העם רעים וצר מעמך. חיים טובים שאלנו ממך, כמקור חיים עמך,
צדק וחסד עשה עמנו למען שמך. ענה אדוני אלוהינו ורבותינו, אסר מבינו ובתינו ובתינו כל עמך ישראל, בכל מקום שהם דבר וחרב ורעב, ושבי ומסתם ומשחית ומגפה ושטן ויצרנו רע, וחולאים רעים וצער מעמך. אליך אדוני נשאתי עיניי, שמא כל תחנוני כגודל חסדיך. ושמחה בעלתי וכפה שמחה גברו אגונותיי וירבו אנחותיי, ככל עבונותיי שתה לנגדיך. עבר חטאתי אלוהי שועתי, וגם את דמעתי שימה בנודיך. זכור עוני ומרודי לענה מעודי, עד מתי לנגדי תחדש עדיך. תמנו לי זדים פחים ומצודים, ובהם נלכדים פעמי ידידיך. צור בלעדיך כבודך גלי צור לעם עזוב ועצור, וטובך נצור תן על ישרידיך. מרום מרומים רחם על עגומים ועל זרע רחומים ילידי ידידיך. רגיל ולום אלום, תלך סמור אלום, ואין נשאו. יזע חסיד, סוב לעול תצהל, ואויביהם תבהל, וחדם תנהל, דגלי גדודיך. עמד עדיף אתה, ודעם לך הומה וכלם דומה, בגלות זה חמה סבעו נדודיך. צדיק ומעלות ינעק ונועלות, אלה ומצולות ומעל חסדיך. לך קבץ מפוזרים וחבלי צער סבורים, בלעום אכזרים שרפו מועדיך. שדי נשגבת בכל אשר פעלת, כי צדיק אתה וצדק מדיך. כי סברי בך מלכי וכונן את דרכי, לעובדך תשאל את תפילתי ולשיח רינתי, כי אתה תקוותי ומי לא יעידך. נשאתי עיניי כל תחנוני חסדך אבינו אברחמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, בצר לנו כלנוך, גלגל עלינו אמור רחמך, ורשוך אימץ אלינו, יעת לנו היום חולנו היום את תפילתנו, ואל תבישנו מסברנו, זוכרנו בזכרון טוב מלפניך, חוץ מרחם עלינו, הרינו מתומות עבוננו, יאמון הרחמך עלינו, חמול על עמך, ורחם על נחל עדה כמוסנו, כאילו רחמך עוננו מלכינו ועננו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אם אתבנו פועל ואם הרענו מעל, אם גבר פשענו אתה צור ישענו, אבינו מלכנו,
רחם עלינו. אמר בינו אומר, אבינו אתה, זכור כי אנחנו חומר, אם לך חטאנו, אדון סלח לנו, אבינו מלכנו, לך אדוני קוינו, כי אתה אבינו, אבינו מלכנו, לך פרסנו שעל, המציא לנו תעל, אבינו מלכנו, חושה של אחמשיה וציצי שעת הפריח אבינו מלכנו אבינו מלכנו אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו אבינו אתה אבינו מלכנו אין לנו מלך אלא אתה אבינו מלכנו רחם עלינו אבינו מלכנו כי אין בנו מעשים עשינו מנו צדקה וחסד ומעשים וגדולים שהיינו ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. זכור רחמך אדוני ועשה דרך גמור למה. יעזר אדוני ושלחנו לך. אל תזכור לנו עוונות ראשונים. ונקדם רחמך כדאי לנו מאוד. עזרנו בשם אדוני ועשה שמה ועשה חוננו אדוני חוננו. כי רב סבענו בוז ורוגז רחם תזכור ורוגז אהבה תזכור. ורוגז אגדה תזכור ורוגז דמי מוזכור. אדוני ושם המלך אני ממון קורנו. כי הוא ידע ישראל וזכור כי עפר אנחנו. עוזרנו אלה שיועד לברות כמות שבחר ויצילנו. וכפר על חטאותינו למען שמך שומר ישראל. שמור שבית ישראל. ועל יום ישראל. אומרים בכל יום שמע ישראל. שומר לא יחד. גוי אחד אומרים בכל יום אדוני אחד שומר גוי קדוש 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 שומר גוי רבה שמור שרית גוי רבה עונים בכל יום, אמן, יש שמך רבה. התגדל והתקדש שמך רבה, ועל מה דבר אחר רודם ימלך ורודם יעשה וכונה וקרב משיח חי יחון וביום יחון, חי דחול ויצאי בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמחדי קודשה בריחו לעילה עם כל מחדש של חדש וחתה ונחמתם דאמירן בעלמא ואמרו אמן. ברחמים מן השמיים תקובל צעקתכם ישמע תפילתכם ברצון ויענה כל עתירתכם וכם מכל מה שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ויברכם כאשר יברכם וכן יהיה רצון ונאמר אמן תתקבל צלות הנבעות עולם צלות הנבעות נדור בישראל כל דבר מונו ידי בשמיים ורב אמרו אמן יש אלה מרבה משמיים אחים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגולה וסליחה וכפרם ורווח ויצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ואמרו מה
וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמעה וחולי, תהיינה עוזרך ושבות לכל תחנוני, עם עוונות ישמוריה, אדוני, מי יעמוד? כי הם יחסי נחלנו אנתי וברך, חיוויתי, אדוני, חיוויתי נפשי, נדבר וחלתי. נפשי לאדוני שומרים לבוקר, שומרים לבוקר, לכן ישראל אל אדוני, כי מאדוני חסד הרבה עם עופדות, והוא יבדה את ישראל מכל עוונותיו, גדל והתקדש ורבה. ועל מה דבר החירותי, והמליך מלכותי, ויצמח פורקנה, ויקרם ושיחה, וחי חון, וביום חון, וחיה דחול בית ישראל, ועגלה ובזמן קרי, ואמרו אמן. יש אמן רבה מרח לעלם, לעלם היה, יתברך, וישתבח, ויתפער, ויתרומם, ויתנסה, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמהדה קודשה וריחו, להן להאמין כל ברכתה אשר אתה דשגחתה ונחמתה דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. יהיה של אמר רבה משם היה. חיים וסבא וישועה ונחמה ושתבה ורפואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח ויצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. ושלום אמרו אמן ורחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. תתקבל תפילתנו ברצון.